ברוכים הבאים ליום טעימות יין כשר. לא רק שיש פה יין כשר, יש פה גם אוכל כשר. האווירה פה נהדרת, בחוץ קר וגשום. זה נפל על יום גשום, אבל פה האווירה היא מקסימה. יש פה יינות מישראל, יש פה יינות בקליפורניה, אבל מה שמשותף לכל היינות ולכל האוכל פה, שהכל כשר. יש פה יינות שמביאים גאווה לישראל וזוכים פעם אחר פעם בתחרויות טעימות יין. אנחנו נעבור כאן בין הדוכנים, נטעם מהאוכל הכשר, נטעם מהיין, ואני מקווה שלא יצא לי הרבה סודות, אז בואו אחריי. אנחנו נמצאים כאן בטעימות יין כשר. אלי, יש לנו, אני נמצא לידי כמובן אלי טנא, אחד מחברי הבורד של ה-ILC, נכון? קוצ'ר, כן. ואנחנו כאן, ותראה, אתה מרגיש גם את הגאווה שאני מרגישה? כל כך הרבה יינות בוטיק ישראלים? זה חבל הזמן, זה יינות מהטובים ביותר, ישראלים. הלוואי ונראה פה יותר ישראלים קונים, אבל זה נשמע נהדר. שמע, תפסתי איזה בחור, הוא אמר לי, פעם בישראל היו מייצאים רק אוזי, היום תראי מה אנחנו עושים, אנחנו מייצאים מחשבים, טריקים, שטיקים, יין הכי טוב, מה עוד אפשר לבקש? פעם היינו מעצמה גרעינית, עכשיו אנחנו מעצמה יינית. זה יותר טוב, לא? הרבה יותר טוב, בדיוק, יין משמח לב אנוש. נכון מאוד. אז אלי, בערב הזה אתה נהנה, אתה פוגש חבר'ה ישראלים שהגיעו מכל הדרך מישראל ללוס אנג'לס? כן, פגשתי כמה ישראלים, הבעל בית של קסטל ועוד בעלים של וויינריז, וזה נהדר. ושוב פעם, כל הכבוד למשפחת הרצוג על זה שמקדמים את העינות האלו באמריקה, וגורמים לנו להרבה מאוד דולרים שמייצאים מישראל וגאווה. תספר לי על הפרויקט הבא של ה-ILC, אני מרשה לך לקדם אותו פה. אנחנו, יש לנו את הגאלה עם מאיר דגן, ויש לנו ב-29 לאפריל אירוע יום עצמאות הכי גדול בתולדות לוס אנג'לס. אז אנחנו גם הולכים להיפגש שם, נכון? לא תשכחו אותנו. כמובן. תודה אלי טנא, תמסור דש לחבר'ה ב-ILC, אתם עושים עבודה מבורכת, וניפגש. תודה רבה. תודה, לילה טוב. לוס אנג'לס, ערב טעימות יין כשר. חיים. So okay. The mic is yours. All right, thank you. Sharon, you're so sweet to me. Thank you. We're lucky, and I thank you, Sharon, for allowing me to have the mic. Oh my goodness, I'm kind of like... I'm little, busy drinking, come on. Okay. We're here at the Tulip Winery stand here at the KFWE, Kosher Food and Wine Experience in LA 2012. And I think what's interesting about Tulip is... actually none of the wines are available yet. They will be here soon, but they're not available yet and pretty much are sold out, and this is the first vintage that they're kosher. And also they have a great story behind who's making the wine, not just Tamir as the winemaker, but also the people who are actually doing the physical labor. Yeah. Why don't you tell us more about that, and I'm going to give it actually over to you, because from here on in it's all Hebrew. Yes. So I'm going to get lost in the shuffle. Hebrew and wine. I can know enough of Hebrew to, you know, to find the taxi, the hotel, the bathroom, and that's about it, you know. So here you go. Thank you. Thank you very much. קודם כל, לחיים, תמיר. חיים. שרון, נכון? כן. אז ספר לי, הגעת במיוחד מארץ ישראל לכאן? כן, בהחלט. התחלתי בניו יורק, ואתמול הגעתי פה ל-LA, לאירוע, ואחלה אירוע. מה רמת צביעות הרצון שלך? זה לא רמת צביעות שלי, זה הרמת צביעות של הלקוחות, שהם מאוד מאוד מרוצים. כל מי שבא ותואם את היין, מאוד מאוד, התגובות מאוד חמות, ולכן גם אני מרוצה כמובן. זה משפחת יצחקי, נכון? בטבעון. אני מכירה, הייתי שם בוואן טסטינג, מכירה את הבעלים, ואני יודעת שיש סיפור מאוד יפה, שזה כפר של אנשים עם מוגבליות מסוימות, שנותנים להם לעבוד ביקב, נכון? אנחנו נמצאים בתוך מקום שנקרא כפר תקווה, שזה כפר לאנשים צרכים מיוחדים. יש במקום הזה למעלה מ-200 חברים שחיים בכפר, עובדים, מקיימים בו חיי קהילה, והיקב בעצם נמצא בפנים, מעסיק חברים מהכפר. יש לנו 5 חברים שעובדים אצלנו למעשה, הם עושים כל עבודה שהם יכולים, ניקיון, את יודעת, אירוח במרכז הבקרים. ביין עצמו הם לא יכולים לעבוד, כי היין הוא כשר והם לא דתיים, אבל הם לא יכולים לגעת במשהו שיש בו יין, אבל לפני שמכניסים את הענבים ולשים בקבוקים ריקים במכונה וכולי, זה הם יכולים לעשות, וזה דבר באמת מאוד מאוד יפה. רועי התארח ביאיר לפיד, אני זוכרת, רועי יצחקי, וניגשנו לשם וראיינו אותו, ורציתי לשאול, האם
הנקודה שבה זה הושק בטלוויזיה פעם ראשונה לנקודה הזאת עכשיו, והיה איזשהו שינוי משמעותי בכמות המסעדות שהחליטו להשתמש ולהזמין מיקף טוליפ? בהחלט, רואי התראיין בסוף 2005 אצל יאיר לפיד, היה לזה חשיפה מטורפת, אם את זוכרת ביבי התראיין מיד אחריו, ביבי היה עדיין אז ראש ממשלה, ובהחלט זה נתן ליקב מקפצה אדירה, אבל זה עזר ליקב, אבל בלי קשר, גם איכות העינות שלנו מאוד השתפרה, אנחנו גדלנו מאוד, אז אני חושב שיצרנו משהו כמו 40 אלף בקבוקים, היום אנחנו כבר עומדים על 100, קרוב ל-150 אלף בקבוקים בשנה, אנחנו נמצאים היום בכל מסעדה מכובדת בישראל, כשרות, בעיקר לא כשרות, כי רוב היין שבשוק בארץ עדיין לא כשר, אבל בכל מסעדה מכובדת מוזגים בכוסות ובבקבוקים, בכמויות מטורפות, כמובן בכל החנויות. נכנסנו עכשיו לרשת מלונות גדולה עם היינות הכשרים, אז זה ממש הצלחה מאוד מאוד גדולה. גם תודות לטלוויזיה, אבל גם תודות לזה שאנחנו פשוט עושים עבודה עיננית טובה ועבודה שיווקית מאוד מאוד חכמה. אין לך מושג כמה אני שמחה בשבילכם, תמיר. תמסור דש לחברים בבית, בכפר תקווה ליד טבעון. תמסור דש חם למשפחת יצחקי ולרועי ולנטע, אם היא עדיין שמה. חלפה, אבל בסדר, אני אמצור לה לכו בקשר איתה כמובן. ושיהיה דש חם לכולם, שיהיה בהצלחה ויישר כוח. תודה רבה. חיים. חיים. תודה, תמיר. תודה. אנחנו נמצאים ביקף קסטל, ולידי נמצא? אלי בן זקן. מאיפה אתה בישראל? מרמת רזיאל, ליד ירושלים. תספר לי על היין הזה. היין המושקע, מושקע מאוד. זה הרבה מאמץ בשביל לעשות בבוק הזה, וכנראה מצליח לנו. היקף שלכם נחשב בוטיק? כן, אבל אנחנו גדולים בין הבוטיקים. 100,000 בקבוקים. 100,000 בקבוקים, זה מרשים מאוד. זה יין שזכה בפרסים, ואנחנו נתא... he gave me a lot. He likes me, he wants me to talk a lot. I love the color, and I love the taste also. The cameraman probably gonna love to taste it too. חיים! אני נמצאת ליד ארנון גבע, שלום ארנון. שלום וברכה. אתה היינן? לא, אני מנהל העסקים הבינלאומיים של יתיר וקרמל. אני עדיין מקנה. יתיר וקרמל, אוקיי, יתיר, אני מכירה את היינות לכם בעל פה, אני קניתי אותם, אני זוכרת בתקופה שזה עולה 88 שקלים, אני צודקת? היו ימים. היו ימים. ספר לי קצת, אתם נחשבים יקב בוטיק או גדלתם? בוטיק הוא יתיר, הוא יקב קטן, יקב שעושה כ-100,000 בקבוקים בשנה, נמצא בדרום הארץ, הוא שייך לכרמל. לכרמל זה היקב הוותיק ביותר במדינת ישראל, קיים 1882, הוא קם על ידי הברון רוטשילד. היום בכרמל מייצרים יינות מאוד מאוד איכותיים, כולל היינות המאוד איכותיים של יתיר. תודה רבה. אז מה אתה ממליץ לי, תום? זאת הטעימה השנייה שלי להיום. לבן ריזלין של כרמל. אתה רוצה שאני אתאם את הלבן? אני אוהב את אדום בדרך כלל, אבל... אדום? תוכל ללכת על היער יתיר. יער יתיר, נשמע לי טוב. אנחנו הולכים לטעום את היער יתיר. וואלה. אוי, מנקה לי את הכוס. שימו לב, היא נקטה לי את הכוס והיא תשים לי שלא יתרבבו חלילה הטעמים. ואני לא אשחק אותה בצורה מאוד מתנסית, אבל אני אגיד לך מה אני מרגישה אחרי שאני טועמת, ואתה תגיד לי אם אני צודקת או לא, בסדר? איך אתה מתרשם עד עכשיו מהביקור שלך בלוס אנג'לס? אחלה עיר. מזג האוויר דומה לארץ. גשום, אבל לפני שהגעת באמת הייתה שמש, היינו בים. בסדר. אוקיי. חיים. חיים. שאלה. קראתי לאחרונה שאומרים, אל תתלהבו מיין ישן, רק יקבים מסוימים יודעים לישן יין, תשתו יין טרי יחסית. זה נכון? שמעת את זה פעם? זה מורכב. זו תשובה מאוד ארוכה, לא נראה לי שיש לנו זמן לזה עכשיו בטלוויזיה. אבל בגדול, כן. יש יקבים שיודעים לעשות יינות שמתיישנים לתקופה ארוכה, ובדרך כלל רוב היינות שהיום אנחנו שותים הם שהם יינות צעירים. זכיתם באיזה תחרות לאחרונה? היין הזה שטעמת יתיר, יער יתיר, זכה בפארקר, שזה אחד מבקרי היינות החשובים ביותר בעולם. 93 נקודות. וגם הקיומי שירז זכה בדיקנטר באנגליה כאחד מהיינות הכי טובים שיוצרו אי פעם בעולם. ידעתי מה לשאול.
כן. לא השבת את ידי ריקה. תודה רבה ושיהיה בהצלחה. תודה שבאת לבקר אותנו בלוס אנג'לס. תודה, תודה. בבקשה. שלום לכולם, אנחנו עדיין בתאימות יין, אני נמצאת ליד יעקב ברג, שעשה את כל הדרך מישראל. מי איזה יקב אתה? יקב פסגות. יש לך סיפור מעניין, הבטחת לי. מבטיח לך, אנחנו רק, אנחנו יש לנו רק סיפורים מעניינים. גם יין מעניין, אבל בעיקר סיפורים מעניינים. היין הזה מגיע באמת באמת מירושלים. על כל בקבוק יש מטבע שמצאנו. וואו, באמת יפה. כן, היין הטוב ביותר משתבח במערה עתיקה מתקופת בית שני. יעני 2500 שנה מהיום. וכשחפרנו את המערה מצאנו מטבע תקופת המרד הגדול. שמו בו יין, בצד השני עלה של גפן. חשבנו שזה נכון למכור גם יין הישראלי, לספר שלפני 2000 שנה היינו המעצמת יין הגדולה בעולם. הרומאים, היוונים הביאו את היין הכי טוב מאיתנו. לא רק זה, גם בלוקיישן שאתם נמצאים, גם עשו יין. מירושלים, מאיפה הביאו? מה זה גם? בעיקר עשו יין, כן? זה מה שעשו ברוב היום. אנחנו פה עם יקב פסגות, עם המטבע הנהדר שנמצא בחפירות ארכיאולוגיות, שמראה שבימי בית שני באמת ארץ ישראל ידעה להכין יין, והכינה את היין אחד הטובים. אנחנו טעמנו את היין, וליקב קוראים פסגות. מה יש להגיד? ופתאום התנגן לי השיר הזה, אוויר הרים צלונקה יין. מה, אני גם צריך לשיר? ימשיך כבדו? אנחנו, בחייך, אנחנו עושים יין, אנחנו... וריח עוד... שלא נערוס, אני... ניסר רוח ארבעים עם כל פעם מונים ירושלים שלך יפה מאוד, עכשיו תשתי. אנחנו ליד גלעד מיקף לם, ויש פה זוג שטעם פעם ראשונה את היין, וגלעד, אתה הקשבת למה הם אומרים? כן, הקשבתי. נכון? אני מאוד שמח שהם אהבו את היין, וכן, הוא תיאר את היין מאוד מדויק. זה פעם ראשונה שלך בלוס אנג'לס? לא, אבל פעם ראשונה בכזה אירוע. אתה אוהב? מאוד, אירוע מאוד מכובד, מאוד יפה, ממש מקסים. מכבד את היין והיין מכבד את האנשים. ואנחנו, לוס אנג'לסים, מאוד שמחים שבאתם. סוף סוף זה קשר. כן. למה? למה? כי הרגשנו מספיק ביטחון אחרי 12 שנה שכבר נוכל להכניס עוד מישהו אלינו הביתה. היקב זה הבית שלנו, ואתה יודע שזה קשה זה להכניס משגיח. אז הרגשנו כבר מספיק ביטחון להכניס מישהו הביתה. זה יקב קטן, זה ממש הבית שלנו. וגם היה הרבה דרישה מהקהל הקשר שפלם יהפוך להיות קשר. אפשר לבקר את היקב שלכם? כן, אפשר לבקר, יש לנו מרכז מבקרים יפה בערי ירושלים וכולם מוזמנים. אז ישר כוח ותבוא לבקר אותנו הרבה בלוס אנג'לס ותמסור דש חם לחבר'ה בבית ביקב. אני אמסור דש חם, תודה. תודה רבה גלעד. תודה רבה. תספר לי על הפרסים שזכיתם. אוקיי, רוברט פארקר, המבקר יינות הכי חשוב ומפורסם בו בארצות הברית, נתן ליינות שלנו כבר שנתיים רצוף, גם לקברנה ריזרב ולסירה ריזרב פעמיים מעל 90, שזה מאוד מאוד מכובד. אין הרבה יינות ישראלי שזכו בציון הזה. נכנסנו בצרפת לרשימת 100 היינות הגדולים מאזור הים התיכון, שזה גם משהו שמאוד מכבד אותנו. ואתה יודע, בסוף הפרסים האמיתיים זה הלקוחות שמאוהבים את היין. אתם נחשבים יקב בוטיק? כן, אנחנו יקב בוטיק, יקב שעושה סביב 100,000 בקבוקים, יקב משפחתי, אז אני וגולן ובעצם כל המשפחה עובדים ביקב. כן, אנחנו יקב בוטיק. יקב פלם, תודה. טוב, אנחנו הולכים הביתה עייפים, מרוצים, אכלנו, שתינו, ולקינוח זה הטקילה הכי טובה, לסרנגו טקילה, לחיים, ייי! להתראות, להתראה, רק בשמחות.